ה-TADS או TADS, בעצם ה-TGP של האפאצ'י, עוזר לנו לעכל מטרות, למדוד מרחק אליהם, או ליצור נוצדיק חדש בעזרת הלייזר. הוא בעצם חיישן של חימוש, אפשר לקרוא לזה. הוא מורכב בצד שמאל, יש לו את הטלוויזיה, די טיווי. בצד ימין יש לו את הפליר, הפלטה הזאת. יש לו בנוסף LRFD, זה בעצם סמן לייזר, ו-LST זה בעצם גילוי לייזר. הטווח של הלייזר זה עד 10 קילומטרים, וזה בעצם הטווח האפקטיבי של הטאדס עצמו. והזוויות שלו הם 120 מעלות ימינה שמאלה, 30 מעלות למעלה ו-60 מעלות למטה. בתוך התא בעמדת ה-CPG יש לנו את הפאנלים האלה, שלושת הידית הזאת והמסך הזה, זה המסך של ה-TADS. האזור הזה נקרא TDAC, הוא מורכב מה-TDU עם הכפתורים שלו, ה-Left Hand Grip או LHG וה-Right Hand Grip או RHG. את כל ההגדרות נעשה בהנד גריפים וב-TDU, וכמעט אין צורך, חוץ מדברים של הטסה, להגדיר דברים על ה-collective וה-cyclic.